עסקו לאריכות ימים, שנים רבות, נעימות וטובות, סוף השמחות, בריאות ונחת, אמן כן יהי רצון. יתברך שמו של מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא יברך את כל בעלי הברכה השנתית של הפצת המעיינות. עסקו לאריכות ימים, שפע ישועה, ברכה ושמחה, נחת והשפעה גדולה, וכן יהי רצון ונאמר אמן. השיעור היומי תו תפקוף צדיק ת' 999. תראו איזה אתגר. שיעור מספר 999, אז זה מספר 0. עוד שיעור אחד משתדרגים. ארבע ספרות, תשתבח שמו. מעלת הנוהג לפני משורת הדין. משוקב איתנו בפרק ממתת, בבסוירום, בחוברת נ"ה. עמוד 135. כשדוד המלך עליו השלום אמר שירה לעת זקנותו, כדי להודות להשם על שהציל אותו מכל הצרות שעברו עליו, כמו שאמור בגמרא הקדושה מאוד קטן ט' ז', מדבר דוד אדוני כל דברי השירה הזו במציל אדוני תוף מכף כל איביו, ומיד שאול. זה אחרי שדוד אמר את השירה הזאת, אמר לו הקדוש ברוך הוא דוד, דוד, שירה אתה אומר על מפלתו של שאול? אלמלא אתה שאול, אלמלא אתה שאול שנולדת במזל שלו, והוא דוד חזר שלום, כמה וכמה הייתי מאבד ממך. כוונה שהוא מאוד מאוד צדיק, כוונה שהוא יותר צדיק ממך. מאוד דוד, אתה אומר שירה על המפלה של שאול, מתי היית שאול והוא היה דוד? אתה יודע מה הייתי עושה לך? הייתי מאבד אותך ועוד כמה כמוך מפניו. אתה יודע מי זה שאול בכלל? שאול הוא צדיק גמור. חשוב בעיניי כמו תינוק בן שנה שאין בו חטא, כמו שאמור בגמרא הקדושה. זה גמרא יומא, כף בית. בן שנה, שאול במלכו. מה? בן שנה? בן שנה יכול למלוך? איך? אמר אבונה כבן שנה, שלא טעם טעם החטא. כמה גדול שאול? בנפש שלו כמו תינוק בן שנה שלא ראה בחיים שלו חטא. נכון שהיו לו כמה מעידות, אבל הוא לא אשם. התחברו איתו אנשים רעים. אחד הדברים הכי מסוכנים לאדם שגודל, שהוא לא מברר את הסביבה שלו. דרכו של העולם, שכל אדם שגודל, מתלקטים אליו הרבה פטריות שאחרי הגשם. אבל צריך לדעת גם לדעת לסיין אותם. חייב לדעת לא להסתדר מאף אחד, ולא משנה דרך ודעה מאף אחד. יש לו קו בעבודת השם שלו, הוא לא נופל מזה. יש גמרא חולין. אתה רוצה לראות באמת מה טיבו של מלך, אל תבדוק את המלך. כי המלך תמיד יש לו הרבה מסכות. אתה לא יכול לבדוק אותו באמת. לבדוק אותו, תסתכל מי הסביבה שלו. תסתכל מי האנשים שמקיפים אותו, ומשם תדע מי הוא. אם הסביבה שלו טובה, אז הוא מצוין. אם הסביבה שלו עבריינים, אז הוא רשע גדול. אז הוא אבא של העבריינים. מלך תבדוק לפי הסובבים. אותו דבר, כל אדם שגודל, צריך מאוד מאוד לברור את הסובבים שלו. מאוד. ושאול היה מאוד צדיק, אבל התלקט אליו דואגי הדמים. וזה הגעי הרשע הגדול. הוא נמר סנד, אבל הרשע הגדול. התחבר אליו, הציק לו כל הדרך. והתארת, הוא היה מאוד חריף. והחריפות שלו מבלבלת. היום יש הרבה דואג, או דואגים בלשון הרבים. אז מה אם יש להם חריפות? אז מה הם יודעים הרבה? גם המחשב יודע הרבה. זה לא עדיין עושה אותם בעלי השגה, ולא בעלי קדושה, ולא בעלי מדרגה רוחנית, ולא בעלי רוח הקודש, ולא כלום. יש בסוף שאול המלך זכה להיות קרוב להשם. וכמו שמבואר בגמרא, זה גמרא ברכות י"ב, שאמר לו שמואל הנביא לשאול, מתי שאלה אותו באוב, ומחר אתה ובניך עמי. מה זה עמי? במחיצתי. אז אמנם עומד במלחמה, אבל התנקה כל צד של אבון ממנו. חזר להיות נקי וטהור. גם החטא שלו, בגלל שהתחברו איתו אנשים לא טובים,
לא סינן אותם. זה מפילו אותו. אלמלא אנשים רעים שהקיפו אותו, הוא היה מלך עד היום. הוא היה מביא גאולה, הוא היה משיח, הוא היה סוגיות כל הפסל אז כבר. אבל זה לא קרה בגלל סביבה לא טובה. תמיד צריך לדעת לברור במוסני זהב. הכלל הוא, כל מי שמניע אותו כסף, מכילה, פסול מעיקרו. ברור שאדם צריך להתפרנס. בשביל זה לא צריך להיות גאון גדול, לא צריך בשביל זה פרופסור להבין שאדם צריך להתפרנס. אבל מי שמניע אותו זה הפרנסה או כסף, אף פעם לא יוכל להצליח. וגם כל הצלחה שלו תהיה הצלחה קצרה מאוד, קטנה מאוד, ומעולה בהמון המון בעיות. רק מי שעושה לשם שמיים, נקי וטהור, בפועל מתוך שליחות ושליחות אמיתית, יש סיכוי שיצא ממנו משהו. ולכל אדם, זה הוא זכה בגלל, והיא כמחריש, לא מגיב לאנשים שמבזים אותו. להגיע למדרגה כזאת, זו עבודה לא קלה. זו עבודה של הרבה שנים. אומר מסילת ישרים, הרמח"ל הקדוש, פרק י"א, שאדם מרגיש מאוד לבנותיו, והנקמה מתוקה לו מדבש, כי היא מנוחתו לבדה. בדבר הזה לא קל לא לנקום למי שהראה לך, רדף אותך עד מוות, ניסה לשחוט אותך, וגרם לך לרדת מנכסיך ולהפסיד כל הבית שלך והחיים שלך, כל הרע שבעולם עשה לך. אתה עכשיו יכול לנקום בו? נקמה מתוקה מדבש. היא אחד מהדרכים היחידות לרפות משקעים עמוקים עמוקים בנפש. מצבים מסוימים בטח. והדבר הזה לא קל אלא למלאכי השרת. ולא ללב בני האדם שוכנה בתי חומר. תראו לשון שלפני 400 שנה. מי שמתגבר ואינו נוקם ואינו נודר, חזק ואמיץ. תראו את הלשון של המסילת ישרים. גם שנאה והנקימה קשה מאוד לשימלט ממנו לב, הוא טל אשר לבני אדם. כי האדם מרגיש מאוד בעלבונותיו, מצטער צער גדול. והנקמה לא מתוקה מדבש, כי מנוחתו לבדה. על כן, שיהיה בכוחו לעזור מה שטבעו מכריח אותו. ויעבור על מידותיו, ולא ישנא מי שיעיר בו השנאה, ולא ינקום ממנו, ויזדמן לו שיוכל להינקם, ולהיטור לו, אלא הכל ישכח ויסיר מליבו, כאילו לא היה חזק ואמיץ הוא. והוא קל רק למלכי השרת שאין ביניהם המידות הללו. לא אל שכונה בתי החומר אשר באפר יסודם. חזק מאוד. אבל אני אגיד לכם משהו. אחרי שאדם עובר את השלבים האלו, הוא כבר אדם אחר. הוא משתדרג. הנפש שלו משתדרגת. בצורה מוחלטת. הדבר היחיד שיגדל את האדם באמת, ישדרג אותו, זה עבודת מידות פנימית ואיכותית. ממשיך הרב, כלומר האדם מטבעו לא מסוגל להבליק אשר פוגעים בו. אני אעשה לו ככה, אני אשלח לו את זה, הוא עוד יסתר על היום הזה. מאיפה נובעים הטבעים האלו? גם מכך, מזה שנשמתו של אותו אדם שנפגע מעולם העשייה. עשייה לשון תעשייה, תעשייה משתשים גם דברים שאדם מן השואה להם איזה שתהש בהם. אומר הרב, מה ששאלתי חקלאי אחד, מה אתה עושה עם כל הגוונות וכל קהלות? הוא מוכר אותנו תעשייה, שם עוסקים אותם, עושים קצת חומרים ושמרים, עושים מהם עוסק הגווניות, וכך גם עושים תפוזים רכובים, ופתאום תעשייה. שירות נוספת, נמכור אותם למושבים, לאכלת בהמות. ככל שהם רכובים יותר, הם מועילים יותר. גם הזבל האורגני, ככל שהוא רכוב יותר, הוא מועיל ליבולים יותר. אולי יש לו ריח מסריח, אבל הוא בסדר. כך יצרנו הרב גם ביחסי אנוש. ככל שאדם עומד על שלו, ולא מוותר לאף אחד, כל דבר תובע, ועושה ממנו רעש, ואגו, ודיבורים, ונאיס. זה מתנהג בכוחנות. הוא רכוב יותר במידותיו, אני חושב לבעל מעלה, זו התפיסה של העולם הזה, עולם העשייה. כיוון של התורה שלנו שונה לגמרי בתפיסה הזאת. חז"ל הקדושה מלמדים אותנו בגמרא בבא בתרא פ"ח עמוד ב', אבן שלמה וצדק ילך.
צדק משלך ותן לו. צדק משלך ותן לו. מהרשב"ם שם, וצדק מיותר הוא למדרש, אף פי שאיפה שלמה, מדד הצדק משלך ותן לו, היינו אחרא, ובמידה נמי, למדוד ברווח, כדי שיהיה יתר על מידתו. אתה מוכר בשוק, על פי משקל, אדם כאן 3 קילו, דחוף לו 300, אתה תפסיד 100 גרם, תמיד הלקוח יהיה למעלה, אף פעם המשקל לא יהיה בצד שלך, יהיה תמיד טובת הלקוח. ככה היה דרך של סבא וסבתא, על המחנות, תמיד הלקוח, שזה כאילו אתה לא מרגיש, אף שזה אלפי קילויים, בעשרות מוצרים, מסתכם בהון עתק, אתה בדיוק להם כלל, תמיד טובת הלקוח, עוד 50 עוד 100 גרם, זה כפול כל מוצר, הרבה מאוד. וזה מפתח של קדושה, צדק משלך תן לו. כלומר שאתה מוכר לפי מידה ומשקל, תן לקונה יותר מה שמגיע לו. וכל שכן שאתה תחסיר מה שבאמת מגיע לו. איך אתה חושב שתפסיד מזה? חס ושלום. מי שמוותר משלו לטובת חברו, לעולם אינו מפסיד. הרי מצינו במשנה ואבות. שאתה משבח את מי שנתן משלו לאחרים. אמר שלי שלך, שלך שלך, חסיד, כי אפשר שתעשה עבודה למידות תפסיד מכך. אומרת הגמרא הקדושה מציע למד, מביא את דבר רבי יוחנן שירושלים חרבה בגלל שדנו בדין תורה. בבקשה הגמרא, הכי טוב שדונו שלא פי התורה, מה ידונו ברכאות? אומרת הגמרא, לא! כוונת רבי יוחנן היה ירושלים חרבה בגלל שהעמידו דיניהם על דין תורה ולא עשו לפנים משורת הדין. הגמרא מלמד אותנו כאן כלל ברזל של להתנהג לפנים משורת הדין זה לא רק מידת חסידות, אלא יש תביעה על כך בשמיים. למה לא הלכת לפנים משורת הדין? למה לא ויתרת משלך? ואם האדם יטען, אני יודע שפי השולחן ערוך אני צודק בטענה שלי, כן למה שאני אוותר? וזה מגיע לי מצד הדין, ינו לו בכי קדוש ברוך הוא הולך איתך לפי הדין, אבל מחלל שבה דינו בסקילה, מי שנחשב בסור נידה דינו בקרת, מישהו גוזל את חברו לנש בעניות, הרי אתה נחשבת בזה כמה פעמים, בעבירות כאלו ודומהן, קדוש ברוך הוא לא מעניש אותך לפי שורת הדין, למרחם עליך מתנהג איתך לפני משורת הדין, אם כן גם עליך מותר להתנהג עם הבריאות לפני משורת הדין, אדם רוצה שהקדוש ברוך הוא ירחם עליו ויתנהג איתו לפנים משורת הדין, אם השם לא יתנהג איתו כך בא בטענות כלפי שמי החס ושלום. אבל אם חברו הוא רוצה להתנהג לפי הדין בלי שום רחמים כובד דין יתר, דבר כזה לא ייתכן. שאמרו בגמרא סוטה דף ח', במידה שאדם מודד במודדין לו, אם הוא רוצה שירחם עליו מן השמיים גם הוא צריך לרחם על הבריאות, כמו שאמרו בגמרא שבת קופנון א', כל המרחם על הבריאות, מרחמין עליו מן השמיים. החל מסקנה, ככל שאדם מרחיב יותר את הכלים שלו ואת האפשרות שלו להיטיב לזולת, כך גם מצטמצמת מעליו מידת הדין, המוחין דקטנות ועניות הדעת, מתנהגים איתו באופן של הרחבות, הדעת, הנהגה שבאה מהאצילות. אז אם אני ממשיך את השיעור של שבת בבוקר, שבנינו 2 מדורים, מדור שקראנו לו מדור של אריך ומדור של עזה, שזה 2 סוגי השפעות בעולם, כמו ההשפעה שהייתה בתחילת העולם, בתחילת הבריאה, ב10 דורות הראשונים, 1,000 שנים, 700, 900, גם כוח, גבורה, גודל, אורך רוחב, יכולת, עוצמה, מלכות גדולה, ממשלה, לצד אחר כך שהשתנה בימה ב-120 שזה מקסימום 120 וכמה מגיעים ל-120 גם סוגי השפעות המשלים שהבאנו. אז ככה גם כל מה שאדם יעשה בעולם הוא גורם באותה מידה אנחנו נוהגים איתו. כשאדם נוהג מלמטה בעניות הדעת מחזירים לו בעניות הדעת, הוא נוהג בצמצום מחזירים לו בצמצום, כשהוא נוהג ברווח מחזירים לו ברווח. אתם מבינים שאם עכשיו יבוא אדם יגיד, שמע קניתי עכשיו טויוטה קורולה החדשה, או זה מאוד יפה, קנה איזה קיה קרנבל, או יופי, טוב. מה זה לא הרבה, זה הרבה כסף, 100, 200, 300 אלף שקל זה הרבה כסף. אבל יש אחד קנה מטוס ב-200 מיליון דולר.
זה שקנה 100, 200, 300 אלף שקל. איפה הוא נחשב ליד זה שקנה מטוס ב-200 מיליון דולר? הוא לא רואה אותו בכלל. זה סדרות אחרות לגמרי. זה סדרות עם מושגים שונים לגמרי. זה לא שהמאה, 200, 300 אלף זה לא הרבה. זה סדרה אחרת. יש נשמות שנקראות נשמות דמה. יש נשמות דמן. נשמות דמה זה סדרות אחרות, כמו נביאים, כמו אבות, כמו ראשונים. יש נשמות דבן, זו רמה אחרת. הכי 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 גבוה בסדרה של בן, הוא עשרות ואולי מאות אלפי קומות, יותר נמוך, מהכי הכי נמוך בסדרה של מה? זה ערכים שונים. כמו שאמרתי, חנקו את הטיוטה מול המטוס. מה, הטיוטה זה לא הרבה כסף? זה הרבה מאוד, אבל זה סדרה אחרת. זה שפה אחרת. אם אני אדבר במספרים, בוא נקרא סדרה עד מיליון, שזה הכי הרבה, זה התקרת העל שלה. יש סדרה שמתחילה ב-200 מיליון, למיליארד, 2 מיליארד, טריליונים. זה מספרים אחרים. זה ערכים אחרים. גם בהנהגה למעלה יש שתי סוגי הנהגות. יש הנהגה של רחבות הדעת, יש הנהגה של עניות הדעת. יש הנהגה של מוחין דגדלות, הנהגה של מוחין דקטנות. תראו, של דד ומדד התנבו במחנה, מיד גרשם הבן של משה רץ, אבא אבא תראה תראה, דד ומדד מתנאים במחנה, תראה מה קורה. גם אומרים שמשה עתיד למות, ישוע יכניס ישראל לארץ. ישוע שמע מיד כעס, מיד נכנס ללחץ. הם צריכים להניש אותם, להכניס אותם לבית כלא. וכאב להם, למשה לא כאב. לא כאב לו, שמח, איזה יופי. אלדד ומדד השתדרגו, התקרבו לנבואה, איזה יופי, איזה מדרגה נפלאה. אדרבה הוא שמח, מי ייתן כל העם עד אולי נביאים. ישוע כאב לו, כי ישוע באותו זמן סבל מצמצום. מצמצום דבר לא בריא. לכן תבינו, ככל שאתם יותר מרחיב את הכלים שלו, ואת האפשרות שלו להיטיב לזולת, אז כך גם מצטמצמת מעלה מידת הדין. מתנהגים איתו באופן של רחבות. ההנהגה הזאת באופן של רחבות, זו הנהגה שבאה מהסילות. וההנהגה הזאת לטבוע כל דבר ולדון כל דבר, זה בא מתחתית העשייה. שתיהם עם כיפה שחורה, שתיהם התפללו, שתיהם הניחו תפילין, שתיהם יכולים גם להיות תמיד החכמים, אפילו למסור שיעורים, ללמוד הלכה ושס ופוסקים וקבלה. זה לא קשור מה הם עושים, זה לא קשור מה הם לומדים. זה קשור לאיפה הם מחוברים. אם מחוברים לתחתית העשייה, זו סדרה הראשונה של טיוטה קורולה, או מחוברים לאצילות שמתחילים במספרים אחרים. הם מדברים בספרות, במושגים שונים לגמרי. ואדם בוחר במידה מסוימת איפה להיות. זה הסיבה שתראה, יש אדם שרודפים אותו ופוגעים בו, ויורדים לחייו, והוא ממשיך את החיים הלאה, כאילו אין כלום. מה, זה לא מדובר עליך? זה מדובר עליו. אבל ברגע שההנהגה שלו נמשכת מהאצילות, זה ערכים אחרים. בשון העולם נקרא קטן עליי. הוא לא רואה אותם בכלל. זה לא ניכר אצלו. זה לא ניכר. תקחו את המשל שאמרתי לכם. אחד קונה מטוסים שכל מטוס 100, 200, 300 מיליון דולר. זה שפה אחרת. וקנה, אחד קנה עוד איזה רכב. אז יפה, איפה אותו זה נמצא ליד? זה לא בתדר. זה לא בתדר. גם בדרך כלל טבעם שבני אדם לקנטר ולדבר. מה שתעשי, דברו וקנטרו. לפחות שיהיה דברי תועלת. אם נתחיל להצטמצם מזה, זה מסוכן מאוד. אף פעם בעלי דעה לא מצטמצמים. יש שנכנסים למלחמות האלו, זה רק אחרי שנופלים מהקומה. אבל אם שימצא בקומה שרב מתאר, של קומה של הצילות, אז המבט שלו מאוד שונה על החיים. סיכום, מהו רגנוז? אדם צריך לשאוף להיות במידה, שכאשר פוגעים בו, מבזים אותו, מתגבר על דיבו ואינו נוקם ונותר. למה? לפי זה, אז למה הוא לא נוקם ולא נותר? כי ההנהגה שלו נמשכת מהבחינה של עריך, מבחינה של הצילות, ולכן,
גם כל התגובה של כלפי שמיה כלפיו היא בהתאם. ולכן גם הזוכה שהנשמה שלו היא מחיצה של הקדוש ברוך הוא. בואו מן המורדה הזאת קשה מאוד, נכון? היא לכן נעמי. אף אחד לא מושא דבר קל. להרגיש נעשק ולשתוק זה לא דבר קל. אבל יש לזה גם מעלה במחיר אחר כך שהשם פותח במיליון שערי שמיים, ואז המושגים משתנים לטובה ולברכה. בעת אדם שנוהג לפנים משורת הדין, הוא מוותר משלו לטובת חברו, ועולם להפסיד מכך. מעודף אהבת ישראל לא יקרה שום נזק, אבל מחוסר באהבת ישראל, אחריו בית המקדש, בראשונה או בשנייה. והיום התיקון שלנו זה דווקא בלהרבות באהבת ישראל, והרבי כתב מה הגדרה של אהבת ישראל באמת, שאתה מוכן למסור נפשך עבור יהודי שלא ראית ואתה לא מכיר אותו ולא שמעת עוד אותה מעולם, רק בעצם הידיעה שאתה יודע שהוא יהודי כמוך. זו הגדרה חזקה מאוד, הגדרה מפוצצת. לכן אשרי אדם שהוא קדוש, שהוא טהור, שהוא כלי קודש, לשמח את השם. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. אם לא אדוני לעולם, אמן ואמן.